ובכן חברים, נתבונן היום בפרשת השבוע. הפסוק הראשון מלמד אותנו על חשיבות הלימוד. שמעתי מספיק. אני מוכן לעשות שינוי. וואו, זה היה שינוי די מהיר. היי, סדר א' הסתיים. אתה בא לאכול? מה? לאכול? ולעצור את הלימוד? נגמר סדר שני. מה אתה אומר? נלך? איך אני אלך? קיבלתי על עצמי 7 דפים ביום. זה לא פשוט. אתה יודע, מחר זה יום חדש. אני יודע. ומחכים לי עוד 7 דפים חדשים ללמוד בו. אז אולי תפחית בכמות? ואז איך אני אגמור את הש"ס בשנה אחת? למה אלוקים לא עוזר לי? למה? תקרא את זה. זה פירוש הגאון מווילנה על ספר משלי של שלמה המלך. מה כתוב פה? למה הבאת לי את זה? תפתח בפרק י"ט פסוק ג' ותתחיל לקרוא. אתה כבר תבין. איוולת אדם תסלף דרכו, ועל אדוני יזעף ליבו. כי כל אדם צריך לילך לפי מדרגתו, ולא יקפוץ, ואז ילך לבטח בדרכו, אף כי יסייעוהו. אך זה האדם לא התחיל לילך לפי דרכו, לכך לא סייעוהו. וזהו איוולת אדם, כלומר, מחמת איוולתו, שעשה בלי ישוב הדעת, סילף דרכו. והוא זועף על השם, למה לא סייע לו? זה מדהים. זה ממש מדבר עליי ועל מה שעברתי. אם רוצים לראות סייעתא דשמיא, חייבים ללכת שלב אחרי שלב, בלי לדלג. הבטיחו לנו חכמים שהבא להיטהר, מסייעים אותו. זה חלק קטן מחוכמתו של שלמה המלך. לפסוקים נוספים, יירשמו לערוץ שלנו. ניפגש בשיעור הבא.